את בישראל, גברתי, דברי עברית. אני ראשונה, כן? אני אמנם זקנה, אבל יודעת לתת שפיץ שצריך. לא מוצא חן בעינייך? קחי אחריות, גברת. עכשיו תצנפנפי לי מהעיניים, אני מדברת עם החברה שלי. שבוע אחד איתי והיא טיפ-טופ כמו חדש. סליחה, ממלא, ירקתי עלייך? אלוהים לא עשה צינגלה בבריאת העולם. בחוץ בננה, בפנים דבש. זה לא מבטא, זה ג'ובריש. אני הראשונה שמספרת לכולם בשכונה שיש לי ערבי נחמד בשם אחמד. זה המצמוץ? כן? זה לא שיחה בשביל קציצות, בשביל זה צריך גולש. ככה את באה מאחורה. אני אומנם זקנה, תדע לך, אבל הוטרדתי מינית לא אחת. מה זה, יצאת פה לגמרי. זה בינינו, כן? אל תגידי כלום. אין לי כאב, בגלל זה אני חוטפת. טפו, גועל נפש, טפו.